שלום תלמידים יקרים, שמי רחלה תורג'מן, מורה לפיזיקה מאשדוד. היום אנחנו נלמד בשיעור בנושא זריקה בזווית מעל האופק. מה נושא השיעור? הגדרה של זריקה בזווית מעל האופק, מה זה אומר? 2. ניתוח התנועה בכיוון האופקי ובכיוון האנכי. 3. פיתוח משוואות המסלול y כפונקציה של x. אוקיי, כמובן שניתוח התנועה הוא בהתבסס על העובדה שהכוח היחיד הפועל על הגוף הוא כוח המשיכה של כדור הארץ. מה זה זריקה בזווית מעל האופק? זריקה בזווית מעל האופק זה תנועה במוקנית לגוף מהירות התחלתית V0 בזווית אלפא כלשהי מעל האופק. אתם בטח זוכרים את המשחק ששיחקתם בתור ילדים יותר קטנים, אולי גם עכשיו זה תמיד טוב לשחק, עם החץ וקשת והשיגור או זריקה של כדור אף מעל הסל, מעל איזשהו, כדור אף לסל, מעל איזשהו שער. אז התנועה הזאת מוכרת לכם מחיי יום-יום. בפיזיקה אנחנו בעצם מסרטטים את הבעיה בצורה כזאת שאנחנו מגדירים איזשהו ציר אופקי, את וקטור המהירות, אתם רואים V0 של המהירות ההתחלתית, ואיזשהו זווית מעל האופק. כמובן שהזווית היא בין 0 ל-90 מעלות. אם זה ב-90 מעלות, אז זה זריקה כלפי מעלה, אם אלפא הייתה שווה ל-90, ואם זה מעל 90, אז זה כאילו זריקה לכיוון ההפוך, ויש לזה משמעות רבה מאוד בהצבה במשוואות השונות. אז בואו ננתח את התנועה בזריקה בזווית, בשני צירים, בכיוון האופקי שזה ציר X ובכיוון האנכי שזה ציר Y. כמובן שאנחנו צריכים את הניתוח בשני הצירים כי אנחנו, הזריקה בזווית היא בעצם שייכת לסוג התנועות שהן נמצאות במישור, שמבחינה גיאומטרית מתמטית יש להם, הם דו-ממדים, המרחב הוא דו-ממדי, יש לנו גם ציר X וגם ציר Y. אוקיי? אז בעצם אנחנו מנתחים את התנועה בשני צירים נפרדים, אבל יחד עם זאת, מאחדים את התוצאה או את התשובה שנותן לנו כל ציר, לאותו גוף אחד יחיד ונחמד, שבעצם נע, וזו גוף אחד, אבל התנועה שלו בעצם מתוארת ומנותחת בשני צירים בנפרד, ואנחנו נבין למה יש את הצורך הזה להפריד בין שני הצירים. אז קודם כל, הגדרה של הציר המקום היא שרירותית, אפשר לבחור אותה בכל מקום, אבל אנחנו כמובן נתחיל מאותו תרשים עקבות שבה הגוף נזרק בהתחלה, שה-X שווה ל-0, Y שווה ל-0 וה-T שווה ל-0. ראשית הצירים תונח בנקודה ממנה נזרק הגוף, אבל זה לא חובה, אפשר לבחור כל נקודה אחרת, רק זה מסבך ומייתר כל מיני חישובים. אוקיי? כאשר Y הוא הכיוון המונח לקרקע, ו-X זה בכיוון האופק. עכשיו אנחנו רואים שאם אנחנו מסתכלים על הוקטור של המהירות שהוא נמצא בין ציר X לבין ציר Y, ולכן זה במישור, אנחנו יכולים לפרק אותו לשני רכיבים, ל-V0X ו-V0Y. מהן המשוואות הקינמטיות הרלוונטיות? אז קודם כל, אנחנו כדי להבין מהם המשוואות הקינמטיות, אז אנחנו צריכים להבין מהו סוג התנועה. כדי להבין מה סוג התנועה, אנחנו צריכים להבין מהם חוקי, להבין מהם הכוחות שפועלים בציר X ובציר Y, להבין את כללי המשחק לפי חוקי הכוח של ניוטון. אוקיי? אז יש לנו בעצם איזושהי נקודת התחלה, שזה שקול הכוחות בציר X, שקול הכוחות שווה ל-0, לא פועל שום כוח. בציר Y פועל כוח הכובד, ולכן אמרנו שההנחה היא שבעצם פועל פה רק כוח הכובד בלבד, בלי להתייחס לכוחות חיכוך או כוחות נגדיים כאלו או אחרים. שקול הכוחות שווה למינוס MG, למה זה מינוס? כי בעצם הציר המקום מוגדר כלפי מעלה, ויש לו החלטה או השפעה לגבי כל הגדלים הקינמטיים, הוקטורים כמו מהירות, תאוצה וכן הלאה, ולכן הכוח הוא מינוס MG. התאוצה שווה ל-0 בציר X, כי לא פועל שם כוח. התאוצה לעומת זאת בציר Y שווה ל-G. המהירות ההתחלתית בכל אחד מהצירים בעצם מושגת על ידי פירוק לרכיבים באמצעות המשוואות הטריגונומטריות השונות. כלומר, כמו שאתם רואים,
בעצם הזווית מעל האופק ווקטור המהירות השקולה, גורמים לכך שאנחנו בעצם נבין שבציר X המהירות היא V0 קוסינוס אלפא, שזה ההיטל של וקטור המהירות על ציר X, וההיטל על ציר Y הוא V0 סינוס אלפא. מה המהירות כתלות בזמן? כיוון שלא פועל כוח בציר X ואין תאוצה, אז המהירות היא קבועה, יש לנו תנועה שוות מהירות, שזה גם בגודל וגם בכיוון, ולכן המהירות הקבועה שווה המהירות לאורך כל התנועה, שווה למהירות ההתחלתית, שזה V0 קוסינוס אלפא. לעומת זאת, בציר Y פועל כוח הכובד כלפי מטה, באופן כזו שהתאוצה היא מינוס G, כמו שראינו קודם, ולכן אנחנו נעזרים במשוואת המהירות כפונקציה של הזמן, של תנועה שווה התאוצה, שזה V שווה ל-V0 ועוד AT. אוקיי? ואנחנו נותנים את הביטוי באמצעות כל האפיון של התנועה. זה אומר שהמהירות ההתחלתית בציר Y שווה ל-V0 סינוס אלפא, התאוצה שווה למינוס G, לכן זה מינוס GT. המקום בציר X, אוקיי? המקום בציר X שווה למהירות, דלתא X שווה ל-X, V כפול T. המהירות היא קבועה שהיא שווה ל-V0 קוסינוס אלפא, ולכן זה V0 קוסינוס אלפא כפול T. והמקום בציר Y מבוטא על ידי משוואות מקום זמן של תנועה שוות תאוצה, תנועה אנכית כלפי מעלה, y שווה ל-y0 ועוד v0 t ועוד חצי ה-t בריבוע. את ה-y0 הוא שווה ל-0, כי בעצם ככה הגדרנו את מערכת הצירים. המהירות ההתחלתית שווה ל-v0 סינוס אלפא כפול t, והתאוצה a-t בעצם מתבטאת כמינוס חצי g-t בריבוע. מהם המסקנות מהטבלה? אוקיי? לגבי ניתוח התנועה בכיוון האופקי ובכיוון האנכי. בכיוון האופקי, בציר X, הגוף נע במהירות קבועה, כי שקול הכוחות הפועלים על הגוף שווה ל-0. בכיוון האנכי, בציר Y, הגוף נע בתנועה שוות תאוצה, כי שקול הכוחות הפועלים על הגוף קבוע. התנועה בזריקה מעל האופק היא תנועה המשלבת את שתי התנועות יחד, בשני הכיוונים בו זמנית, כאשר בכל ציר פועלים כללים, כללי משחק שונים, זאת אומרת חוקי הכוח בעצם פועלים בציר X על פי החוק הראשון של ניוטון, התמדה, שקול הכוחות שווה ל-0, ובציר Y על פי, יש לנו פה ביטוי של החוק השני של ניוטון, שבעצם פועל לתאוצה קבועה. בואו ננתח את התנועה בכיוון האופקי ובכיוון האנכי בחישוב המהירויות ברגע T כלשהו. אז גודל המהירות בעצם, הוא בעצם המהירות שאנחנו מדברים עליה, אנחנו מדברים כל הזמן על המהירות השקולה, אבל אנחנו צריכים כמובן להתייחס למהירות בכל אחד מהצירים שבחרנו, ציר X וציר Y. אז גודל המהירות השקולה מחושב בעזרת משפט פיתגורס, שזה שווה לשורש Vx בריבוע ועוד Vy בריבוע, כמו שאתם רואים מצד שמאל, פירקנו את הוקטור המהירות לציר X וציר Y, ופה אתם נעזרים בכל החוקים שלמדתם כאשר למדתם על נושא הוקטורים. כיוון המהירות מושג על ידי חישוב הזווית, שטנגנס אלפא שווה ל-VY חלקי VX, אוקיי? אנחנו עושים ביחס הזה את המעבר במחשבון, שיפט טנגנס, כדי להגיע לזווית עצמה. לפעמים אתם תדעו את הרכיבים וממנו תצטרכו למצוא את המהירות השקולה, לפעמים תדעו את המהירות השקולה ותצטרכו להגיע לרכיבים כמובן בידיעת הזווית וכן הלאה. בואו נדבר על פיתוח משוואות המסלול. מקום הגוף בציר X ברגע T, XT שווה ל-V0 קוסינוס אלפא, כי המהירות היא קבועה והיא כמו המהירות ההתחלתית, כפול T. אנחנו נחלץ את T, אוקיי? T שווה ל-X חלקי V0 קוסינוס אלפא. מקום הגוף בציר Y הוא ככה, Y של T שווה ל-V0 סינוס אלפא T מינוס חצי GT בריבוע. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את אותו ביטוי של T שמצאנו אותו באמצעות ציר X, כי הרי הזמן בציר X הוא אותו זמן בציר Y, זה בעצם אותו ערך בשני הצירים,
ואז אנחנו מקבלים שבעצם V0 סינוס אלפא כפול T שווה ל-X חלקי V0 קוסינוס אלפא, מינוס חצי G T בריבוע, אוקיי? ה-T שווה ל-X בריבוע חלקי V0 בריבוע כפול קוסינוס בריבוע אלפא, אוקיי? באמצעות הזהויות או המשוואות הטריגונומטריות אנחנו בעצם מקבלים שבעצם סינוס מצד שמאל, הביטוי השמאלי, כמו שאנחנו רואים כאן, סינוס אלפא חלקי קוסינוס אלפא שווה לטנגנס אלפא, כאשר V0 ו-V0 מצטמצם, ואז אנחנו מקבלים שכל הביטוי הגדול הזה, V0 סינוס אלפא כפול X חלקי V0 קוסינוס אלפא, שווה לטנגנס אלפא כפול X. מינוס כל הביטוי מצד ימין, שבעצם נשאר אותו דבר ואין לנו אפשרות לצמצם. אוקיי, נסמן ב-B את המקדם של X, שזה טנגנס אלפא, נסמן ב-A את המקדם של X בריבוע. למה אנחנו מרשים לעצמנו לסמן אותם כמקדמים? כי בעצם מדובר בגורמים קבועים, קבועים לאותם נתונים של השאלה. כמובן שאנחנו יכולים לשנות את המהירות ההתחלתית וכן הלאה, אבל כמובן אנחנו מתחילים את כל ההצבה מההתחלה, ואז אנחנו מקבלים ש-Y שווה ל-BX מינוס AX בריבוע, שזה מסלול תנועת הגוף אינו פרבולה עם נקודת מקסימום, שכמובן B ו-A יכולים להשתנות כתלות בתנאי ההתחלה של הניסוי, ואנחנו מקבלים, אם אנחנו נסרטט את המקום של X כפונקציה של X, אז אנחנו נקבל גרף פרבולי. משימה לחלק א', כדור נזרק במהירות של 100 מטר לשנייה, בזווית של 30 מעלות מעל האופק מגג בניין שגובהו 20 מטר מעל הקרקע. חשבו, א', את רכיבי מהירותו ההתחלתיים בכיוון האופקי והכיוון האנכי, V0Y ו-V0X, ב', לאחר 3 שניות מרגע זריקת הכדור, חשבו את המרחק האופקי שעבר הכדור, את המרחק האנכי שעבר הכדור, 3 את המהירות, גודל וכיוון, ג', לאחר כמה שניות מרגע זריקת הכדור, תאה מהירות הכדור מכוונת מתחת לאופק באותה זווית לזו שחישבת בסעיף ב' 3. באיזה גובה מעל נקודת הזריקה יהיה הכדור בזמן שחישבת בסעיף הקודם? ד', לאחר כמה זמן יגיע הכדור לקרקע? ד', 2, האם מהירותו תאה גדולה או קטנה מ-100 מטר לשנייה? נמק את תשובתך ללא חישוב, כמובן שנמקו, חשבו, נמקי, חשבי, הפנייה היא לכולם. ועכשיו אנחנו נצא להפסקה, ואנחנו אחרי ההפסקה נחזור לחלק השני של השיעור.
שלום תלמידים יקרים, אנחנו ממשיכים בשיעור של זריקה בזווית מעל האופק, חלק ב'. כפי שראינו בחלק הראשון, דיברנו על תנועה שבזריקה בזווית שבעצם היא מתוארת גם בציר X וגם בציר Y. אנחנו נגדיר את טווח הזריקה R, range, נפתח ביטוי עבור טווח הזריקה R, פיתוח הביטוי עבור הגובה המקסימלי Y max. ונגש לתרגול. המרחק האופקי שהגוף עובר עד שובו לרמתו התחילית, ממנה הוא נזרק, זה בעצם טווח. אז כמו שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים פה בעצם את המהירות ההתחלתית, את מסלול התנועה של הגוף, שבעצם מתקבל מפיתוח של משוואות משותפות, של משוואות תנועה בציר X ומשוואות תנועה בציר Y, אוקיי? וזה הטווח. הטווח שבעצם אנחנו רואים שהגוף פוגע בקרקע. אוקיי? עבור מהירות תחילית V0 בזווית אלפא מעל האופק, אוקיי? R שווה ל-XTR. אוקיי? ה-X בעצם המקום בזמן כלשהו. ה-X שווה למכפלת המהירות כפול הזמן, אז המהירות בציר X היא מהירות קבועה, והיא שווה למהירות ההתחלתית, שזה שווה ל-V0 קוסינוס אלפא, כפול TR. מסלול הגוף הוא פרבולה, זמן עליית הגוף לגובה המקסימלי, שווה לזמן ירידת הגוף לרמתו התחילית. כי בעצם אנחנו רואים שהמשוואה היא אותה משוואה, התנאים, תנאי ההתחלה זהים, ואנחנו מקבלים שה-T-Range, שזה הזמן שלוקח לגוף לנוע את כל זמן הטווח, שווה לפעמיים T המקסימלי, הכוונה היא ה-T המקסימלי שהגוף נזרק מנקודת ההתחלה למעלה, ואחרי זה שהוא נגיע לנקודת ה-C, ל-C הגובה הוא נעצר, ויורד למטה. זמן העלייה שווה לזמן הירידה. ולכן T-Range שווה לפעמיים T-Y max. R שווה ל-V0 קוסינוס אלפא כפול T-R, שזה המרחק כולו. V0 קוסינוס אלפא שווה לפעמיים T-Y max. בגובה המקסימלי הגוף משנה את כיוון תנועתו בציר ה-Y. V של Y-T שווה ל-V0 סינוס אלפא מינוס G-T. המהירות בציר ה-Y מתאפסת. לכן TY max שווה ל-V0 סינוס אלפא חלקי G. זאת אומרת, אנחנו לוקחים איזושהי נקודה מיוחדת בתוך כל התנועה הזאת, במקום שבו הגוף מגיע לשיא הגובה, המהירות שלו מתאפסת, ובנקודה הזאת הוא משנה את כיוון המהירות שלו מבלי לשנות את הגודל. הוא עולה למעלה ולמטה, עולה למעלה ואחר כך למטה, תוך כדי שבהרף עין גם המהירות מתאפסת. TY max שווה ל-V0 סינוס אלפא חלקי G. אנחנו את אותו T שמצאנו באמצעות ציר Y, כי ידענו על איזושהי נקודה סגולית, סינגולרית, ייחודית, שבה המהירות בשיא הגובה מתאפסת, אז זה שווה ל-V0 קוסינוס אלפא פעמיים TY max. ש-V0 קוסינוס אלפא כפול פעמיים V סינוס אלפא חלקי G, V0 סינוס אלפא חלקי G זה הזמן. אוקיי? R שווה, אם אנחנו לוקחים בעצם ומאחדים את כל הביטויים, יש לנו גם V0 לפני קוסינוס אלפא וגם V0 בתוך הסינוס אלפא, אנחנו מקבלים שבעצם R שווה ל-V0 בריבוע כפול סינוס שני אלפא חלקי G, מאיפה מגיעה הזווית של סינוס שני אלפא, אז אנחנו רואים שיש לנו שימוש בזהות טריגונומטרית של, אתם רואים שיש לנו קוסינוס אלפא, 2 וסינוס אלפא, 2 כפול סינוס אלפא כפול קוסינוס אלפא שווה לסינוס שתי אלפא, אוקיי? R שווה ל-V0 בריבוע סינוס שתי אלפא חלקי G. כלומר, אנחנו ראינו, רואים מכאן שבפיתוח של המשוואות אנחנו משתמשים בנתון מציר Y, מציבים בציר X וכן הלאה, או הפוך. כמובן שאנחנו לוקחים את אותו נתון שהוא בעצם משותף לשני הצירים שזה הזמן, המהירות בציר ה-Y והמהירות בציר ה-X הן עשויות להיות שונות, אוקיי, גם המקום, אבל הזמן הוא זהה.
בין שני הצירים. הביטוי עבור הטווח הזריקה או המקום שבו ינחת הגוף אחרי שאנחנו שיגרנו אותו בזווית, הוא שווה R שווה ל-V0 בריבוע כפול סינוס 2 אלפא חלקי G. ניתן לראות כי עבור V0 נתון, הטווח המקסימלי R-max מתקבל כאשר הזווית שווה ל-45 מעלות, כי בעצם סינוס 2 אלפא הופך להיות סינוס של 90 מעלות, 2 כפול 45, סינוס של 90 מעלות שווה ל-1. R-max שווה ל-V0 בריבוע חלקי G. מה קורה לגבי הגובה המקסימלי? אז בואו נתרכז כרגע בציר Y שבו פועלת נפילה חופשית. VT בריבוע Y שווה ל-V0 בריבוע Y מינוס פעמיים G דלטא Y. הנוסחה הזאת נובעת מנוסחה שאתם יכולים לראות אותה בדף הנוסחות, שמקשרת בין המהירות הסופית, המהירות ההתחלתית וההעתק. כמובן שאנחנו אין פה את התלות בזמן. והנוסחה הזאת מפותחת, התקבלה על ידי פיתוח של שתי נוסחאות שאנחנו משתמשים בהם, שתי הנוסחאות הקינמטיות הנוספות, ואז אנחנו יכולים בעצם באמצעות הנוסחה הזאת למצוא את הדלטה Y מקס, כי בעצם בצירוי הגוף נע בנפילה חופשית, בתנועה חופשית. דלטה Y מקס שווה ל-Y מקס, כי בעצם המקום ההתחלתי שווה לאפס, והמהירות ברגע מסוים בציר Y שווה לאפס. אפס שווה ל-V0 סינוס אלפא בריבוע, מינוס פעמיים GY מקס. אנחנו בעצם מציבים את זה שבעצם הרכיב המהירות בציר, הרכיב המהירות בשיא הגובה בציר ה-Y שווה לאפס, כי שם בעצם הגוף מגיע למנוחה נעצר, ואחר כך יורד למטה ומשנה את כיוון מהירותו, אוקיי? מפה אנחנו מקבלים מהביטוי האלגברי, שזה הנוסחה, עם התאמה לתנאים של זריקה בזווית, שבציר Y היא תנועה שוות תאוצה, שפועל בה כוח הכובד ככוח יחיד, יחד עם ההבנה מה קורה בשיא הגובה, ואז אנחנו מקבלים שבעצם Y max שווה ל-V0 בריבוע, סינוס בריבוע אלפא חלקי 2G. כלומר, אנחנו בעצם יכולים לשנות את תנאי ההתחלה, את המהירות ההתחלתית, את הזווית, או את שניהם יחד, ואז אנחנו מוצאים את הגובה המקסימלי. בואו ניקח את הביטוי שמצאנו עבור, שפיתחנו ומצאנו עבור הגובה המקסימלי שהגוף מגיע אליו. עבור V0 נתון. הביטוי עבור Y max יקבל את ערכו המקסימלי כאשר אלפא היא שווה ל-90. נמשיך כעת לנתח את הזריקה המתוארת במטלת הסיכום שבחלק א' של השיעור. המהירות ההתחלתית שווה ל-100 מטר לשנייה, הזווית שווה ל-30 מעלות, וגובה הבניין שווה ל-20 מטר. זמן ההגעת הכדור לקרקע הוא שווה ל-10.39 שניות. זה מפתרון המשימה בסוף חלק א'. לאחר כמה זמן יגיע הכדור לשיא מסלולו? פתרון סעיף א', אז קודם כל אנחנו אומרים מה אנחנו צריכים למצוא את הזמן המקסימלי, הזמן המקסימלי בציר Y. מה המשוואה שאנחנו נשתמש? VTY שווה ל-V0Y מינוס GT. בגובה המקסימלי VTY שווה ל-0. ה-TY המקסימלי שווה, אם אנחנו מציבים ש-VTY שווה ל-0, אנחנו מקבלים ש-V0Y שווה ל-GT, אנחנו מבודדים את T, T שווה ל-V0Y חלקי G. V0 סינוס אלפא חלקי G, המהירות ההתחלתית בציר Y שווה ל-V0 סינוס אלפא, ואנחנו מציבים את הביטוי, את הנתונים המתאימים, שהמהירות ההתחלתית שווה ל-100, הזווית שווה ל-30 מעלות, והזמן שווה, והתאוצה שווה ל-10 מטר חלקי שנייה בריבוע, והזמן יוצא 5 שניות. מהו הגובה המקסימלי מעל גג הבניין אליו יגיע הכדור? אז Y מקסימום שווה למה?
אנחנו יודעים שבגובה המקסימלי, במקום הזה, יש לנו הרבה נתונים שאנחנו מדברים עליהם, יש הרבה גורמים שאנחנו מדברים עליהם. אנחנו מדברים על מקום, אנחנו מדברים על מהירות, מהירות בציר Y, זמן וכן הלאה. אנחנו יודעים שהמהירות בשיא הגובה שווה לאפס, והביטוי לחשב את המהירות בציר Y בכל רגע ורגע נתון, היא באמצעות המשוואה הבאה, VT בריבוע Y, שווה ל-V0 בריבוע Y, מינוס פעמיים GY max. Y max שווה, בעצם בגלל שאנחנו גרמנו לכך ש-VT בריבוע שווה לאפס, Y max שווה ל-V0 בריבוע Y חלקי פעמיים G. V0 סינוס אלפא בריבוע חלקי 2G. המהירות ההתחלתית שווה ל-100, סינוס 30 זה הזווית, סינוס 30 שווה לחצי, אז יוצא לנו ש-100 סינוס 30 שווה ל-50, בעצם חלקי 2 כפול 10, אז הגובה המקסימלי שווה ל-50 מטר. מהו טווח שהכדור יעבור? הטווח range R, אמרנו ש-TR, הזמן של הטווח למעלה ולמעלה, הזמן עלייה שווה לזמן הירידה, זה פעמיים TY max, כאילו הזמן שהגוף יגיע לשיא הגובה, או הזמן שהגוף יגיע, ינוע משיא הגובה לקרקע, שווה ל-2 כפול 5, שווה ל-10 שניות. R שווה ל-V0 קוסינוס אלפא כפול TR, אז 100 כפול קוסינוס 30 כפול 10, יוצא לנו שבעצם הטווח שווה ל-866 נקודה 0.2 מטר. מה תהה מהירות הכדור, גודל וכיוון בשובו לרמתו התחילית? אז קודם כל אנחנו נסתכל כאן, יש לנו את משוואת, את גרף המסלול, שהוא בעצם מיוצג על ידי מערכת הצירים של Y כפונקציה של X, אוקיי? מה המהירות בזמן שהוא בעצם, מה VTR, הכוונה היא מה המהירות של הגוף שהוא יעבור את כל הטווח range R, מה המהירות בציר X, כן? שהוא יגיע לאותה נקודת זמן שהוא יעבור את כל הטווח R, אוקיי? והמהירות של בציר Y, אוקיי? VT, VYTR, ברגע שהוא יגיע, אתם רואים, לנקודת הטווח, למקום המקסימלי על הקרקע, בעצם, אם אנחנו ניקח את המהירות השקולה, יש לה VX ו-VY. VX הוא בכיוון X, הוא לא משנה לא את הגודל ולא את הכיוון. בציר Y, כבר פניו של הגוף כלפי מטה, למרות שאין לו לאן לנוע, הוא מגיע לקרקע. אוקיי? לכן, במצב הזה, הכיוון, כמו שאתם רואים את הכיוון של הוקטור השקול, הרכיב של ה-Y יהיה כלפי מטה. זה בעצם הפנייה או הכיוון של רכיב המהירות בציר Y כלפי מטה, היא בעצם מתרחשת כל זמן שהגוף נע משיא הגובה. ואנחנו רואים שבעצם הזווית מתחת לאופק היא 30 מעלות, אוקיי? אז VTR שווה, VTR שווה ל... 100 מטר לשנייה. כמו שאתם רואים כאן, המהירות VR, ברגע שהוא מגיע, עובר את כל הטווח R, יש לנו VX ו-VY. תרגול, מסקנה מסעיף זה, בהיות הגוף בשתי נקודות המצויות באותו גובה, מעל נקודת הזריקה, אוקיי? מהירות הגוף שווה בגודלה, אך הפוכה בנטייתה לאופק. כלומר, כמו שאנחנו רואים פה בגרף, יש לנו את הגרף של Y כפונקציה של X שמבטאת את צורת המסלול. אז אם אנחנו לוקחים, לדוגמה, אם אתם מסתכלים פה בתרשים על V1, שבעצם וקטור המהירות משיק למשוואת המסלול, לגרף המסלול בכל רגע ורגע נתון, והזווית שלו מעל האופק, ואם אנחנו לוקחים את אותו מקום מקביל בצד השני, H2, אוקיי? במקום 2. ואז אנחנו רואים שווקטור המהירות בעצם הוא הפוך בכיוון שלו, אבל שווה בגודל. בואו נחשוב למה בעצם וקטור המהירות יהיה שווה בגודל. את זה אנחנו נוכל להבין לעומק כאשר אתם תלמדו את הפרק שעוסק בעבודה ואנרגיה. אם H1 שווה ל-H2, A1 שווה ל-A2, מכאן נובע ש-V1 שווה ל-V2.
סרטטו את הגרפים של הפרמטרים הבאים כתלות בזמן, מרגע תחילת תנועת הכדור עד הגיעו אל הקרקע. מהירות הכדור בציר ה-X, מהירות הכדור בציר ה-Y, מקום הכדור בציר ה-X, מקום הכדור בציר ה-Y. פתרון סעיף A, מהירות בציר X, אנחנו רואים שבעצם VX שווה ל-100 קוסינוס 30, 86.6, אוקיי? ו-10.39 זה זמן הגעת הכדור לקרקע. מהירות בציר Y, VY שווה ל-50 מינוס GT, אוקיי? ואז אנחנו מקבלים בעצם באמצעות משוואת מהירות זמן של תנועה שוות תאוצה, VY של T של 10.39 שווה ל-50 מינוס המהירות ההתחלתית, בציר Y מינוס 10 G, זה כאילו התאוצה כפול 10.39, שזה שווה למינוס 53.9 מטר לשנייה. מקום הכדור בציר X, מקום הכדור בציר X שווה X שווה ל-V0 קוסינוס אלפא כפול T, 100 קוסינוס 30 כפול 10.39 שווה ל-900 מטר בקירוב, מקום הכדור בציר Y, Y של T שווה ל-50 T מינוס חצי 10 T בריבוע, וכאן אנחנו רואים בעצם איך אנחנו לוקחים את המקום של הכדור בציר X, מנתחים אותו בשונה למה שאנחנו עושים בציר Y. משימה לסיכום חלק ב', כדור שמסתו 0.25 קילוגרם נזרק מנקודה מסוימת על הקרקע בכיוון משופע. כיוון משופע זה אותו דבר, זה שייך לסוג התנועה שנקרא זריקה בזווית. בתרשים א' מוצגות תוצאות המדידות של הרכיב האופקי של מהירות הכדור VX כפונקציה של הזמן, ובתרשים ב' מוצגות תוצאות המדידות של הרכיב האנכי של מהירות הכדור VY כפונקציה של הזמן. האם כיוון המהירות ההתחלתית של הכדור הוא מעל האופק או מתחת לאופק? נמק את תשובתך. נשימו לב שבנושא הנמק אפשר לנמק בהסבר, ואפשר לנמק באמצעות באמצעות שימוש בנוסחאות, בגרפים ובכלים מתמטיים, אלא אם כן השאלה מבקשת לנמק דווקא בצורה מילולית או דווקא בצורה מתמטית. מיצו את המהירות ההתחלתית, גודל וכיוון של הכדור. ג', הכדור פגע בקרקע כעבור 0.6 שניות, חשב מאיזה גובה מעל הקרקע נזרק הכדור. ד', חשב את האנרגיה הקינטית של הכדור בשיא מסלולו. זורקים את הכדור פעם נוספת מאותה נקודה ובאותה מהירות, גודל וכיוון. אולם הפעם במהלך תנועת הכדור פועל עליו כוח אופקי קבוע בגודל 2 ניוטון, ובכיוון מנוגד לכיוון הרכיב האופקי של המהירות ההתחלתית. סרטט גרף של הרכיב האופקי של המהירות הכדור VX במהלך תנועתו כפונקציה של הזמן מרגע הזריקה עד רגע הפגיעה בקרקע. אז אם ככה שאתם פותרים את השאלה, אתם צריכים להבין בעצם את המהות של תנועה במישור של זריקה בזווית. תנועה במישור יכולה להיות בכל מיני סוגי תנועות, הכוונה היא לזריקה משופעת או זריקה בזווית. אתם צריכים להבין את האי-תלות של הצירים אחד בשני מבחינת הניתוח של המשוואות הקינמטיות, שזה אומר המשוואת מקום כנגד זמן, משוואת מהירות כנגד זמן, בעצם את השימוש בערך של הזמן שהוא זהה גם לציר X, גם לציר Y. אנחנו בעצם ראינו את משוואת המסלול או את גרף המסלול שזה Y כפונקציה של X, וראינו את כל הפיתוחים המתמטיים שהביאו לטובת המציאה של הטווח שיעבור הכדור או אותו גוף שנזרק באוויר. מומלץ מאוד להיכנס לאתר פד ולראות שם סימולציות עם כל מיני גופים שנזרקים בזוויות שונות, עם התנגדות הרוח, בלי התנגדות הרוח, ולראות בעצם עם הפעלת הסימולציה איך בעצם ייראה המסלול. וזה באמת, הסימולציה מייצרת המון המון ידע עם גופים שלעולם לא היינו יכולים לזרוק אותם, כמו איזה פסנתר או גוף כבד אחר. אנחנו צריכים להבין שבעצם הסימן של המהירות ויחד עם הבחירה של ציר המקום, האם הוא למעלה או למטה, אומר לנו משהו גם על האם הגוף נע למעלה, האם הגוף נע למטה. אנחנו צריכים לראות גם, לנתח את התנועה של הגופים שנעים בזריקה משופעת, שבעצם מה קורה בשיא הגובה מבחינת ציר Y ומבחינת ציר X. ראינו שזמן העלייה
שווה לזמן הירידה, ולכן הזמן שיקח לגוף לנוע מנקודת הזריקה עד שהוא יפגע בקרקע הוא בעצם פעמיים T max, זאת אומרת שהזמן העלייה שווה לזמן הירידה, כי בעצם פועלים אותם פרמטרים רק בכיוונים הפכים, זה אותה משוואה. זמן העלייה למעלה לסי הגובה שווה לזמן שיקח לגוף לנוע מסי הגובה לקרקע, והשתמשנו כמובן גם בזהויות טריגונומטריות שונות כדי לפתור את התרגילים. העיקרון המנחה בפתרון התרגילים, כפי שאתם רואים כאן בשאלות, שבעצם יש לנו שילוב של שאלות שמבקשות לקבוע דברים ולנמק אותם. כמובן אנחנו צריכים להשתמש ברצוי, לא חייב, להשתמש בתבנית הנמק שזה נתון מידע וקישור, לקחת את הנתון של השאלה, את הידע הרלוונטי, הידע הפיזיקלי הרלוונטי לטובת העניין, ולחבר בין השתם כדי להגיע למסקנה הנכונה, אוקיי? וזה לדוגמה סעיף א', לפעמים אנחנו צריכים למצוא, בסעיף ב' אומרים מצא, מצא, חשב, הכוונה היא לתת איזשהו ערך מספרי, ופה אנחנו מבקשים לנו גם גודל וגם כיוון, כי בעצם המהירות היא גודל וקטורי, יש מקרים שאומרים חשב את גודל המהירות, וזה אין התייחסות לכיוון, אוקיי? אנחנו רואים שסעיף ב' הוא גם סעיף של חשב, ואנחנו רואים בסעיף ד' חשב את האנרגיה הקינטית של הכדור בסי מסלולו, שזה בעצם נושא של עבודה ואנרגיה, אתם תלמדו בפרקים הבאים בעזרת השם, ותצטרכו לשלב, אבל אתם רואים שקינמטיקה וגם עבודה ואנרגיה הם נושא חובה, ולכן יש שאלות בבגרות, שאלות המשלבות את נושא החובה, ואתם רואים שבעצם יש לכם בסעיף A מיומנות של סרטוט גרף, שאחרי שפתרתם את כל השאלות, ויש לכם אוסף של נתונים מספריים, עקרונות, גרפים נוספים של VX ו-VY, אוקיי? אנחנו עכשיו צריכים לסרטט גרף נוסף עם תנאים נוספים, עם תנאי התחלה נוספים ושונים. את כל אלה אתם תוכלו לפתור בקלות רבה עם תבינו את העקרונות הפיזיקליים ותפתרו תרגילים לרוב. ומה שנותר לנו, לאחל לכם הצלחה מרובה בבגרות.